יום שישי לפני שבוע אני יושב עם החבר שלי קרופניק באספרסו בר של בומץ בכיכר המדינה. פתאום הוא אומר לי, אתה יודע מה אני לא סובל בארץ הזאת שלך יוס? מה אני שואל אותו? מה? אני אגיד לך מה הוא אומר לי. זה שלא נותנים לצהל לנצח, זה מה שאני לא סובל. לא סובל! על זה שצהל זה צבא חזק, את זה יודע כל ילד אינטיפאדה, על זה אין מה לדבר. כל מה שצריך זה לתת לו לנצח, זה הכל. תגיד אתה, הוא אומר לי, תגיד אתה, זה לא מתסכל. יושב צבא, רוצה לנצח, לא נותנים לו. לא מודיעים לו, אתה ראית דבר כזה? אלא אתה ראית איך הצהל הזה, במלחמת ששת הימים, כבש את כל סיני מהקצה עד הקצה. בדרום הוא הגיע כבר כמעט לקהיר, הגיע. ובצפון הוא כבר כמעט נכנס לתוך דמשק. ואם המלחמה הזאת הייתה נמשכת עוד 12 דקות, צהל היה נכנס לירדן ומניף את דגל ישראל על ארמון המלך, כמו ששמי קרופניק. נו אז מה אני אומר לו? מה זה נו אז מה? הוא אומר לי, מה נו אז מה? יוס, אז אם יש לנו כזה צבא שיודע לנצח, צריך לצאת לו לכל הרוחות לנצח. הלו מה זה למשל בשביל גולני לצאת באיזה וויקנד ולכבוש את טורקיה, יוון, יוגוסלביה ותוך כדי את איטליה? מה זה בשבילהם? מה זה? בינתיים הקומנדו היומי כובש את סעודיה, כווית, לוב והודו, מטוס החיל אוויר מבסיסים את שווייץ, צרפת ואנגליה בדרך חזרה את כל מדינות השוק האירופי. כל מדינות השוק. מה אתה מדבר? למחרת צנחנים בתיאום שריון והנדסה קרבית קמים בפני הצהריים וכובשים את עיראק, איראן ואת מוסקבה, נחים קצת, ואחרי הצהריים גומלים עם כל מזרח אירופה. שוודיה ודנמרק זה בכלל משחק ילדים, שוודיה ודנמרק. מה זה שוודיה? מה זה שוודי בכלל? שוודיה הייתה עושה לו, אוף, הוא נפל על נורווגי. מה אתה מדבר בכלל? מה אתה מדבר בכלל? וזה כלום, חכה רגע יקירי, זה כלום. בו זמנית, במקביל. חיל הים הישראלי, עם הצוללות שלו, כובש דרך הים את קנדה, אוסטרליה, ארצות הברית. וזהו. בקיצור, תוך 8-9 ימים, גג, אנחנו שולטים בכל העולם. כל זה כמובן אם ייתנו לצהל לנצח. אוקיי, אני אומר לו, אתה יודע מה? קרופלי, קרופלי, אתה יודע מה? בוא נגיד שנתנו לצהל וצהל ניצח. אוקיי, מה קורה אז? אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת מה קורה אז? יעשה, מה קורה? מה זאת אומרת מה קורה אז? אלא זה ברור שאם אנחנו שולטים בכל העולם, הממשלה כבר לא תוכל לשבת יותר בירושלים. לא, לא. היא עכשיו תצטרך לשבת במרכז העולם. במרכז העולם, כמו שאתה יודע, זה פריז. עכשיו, אם מרכז העולם זה פריז, אז ממשלת ישראל צריכה לשבת ולנהל את העולם מפריז. אוקיי, אני אומר לו, אתה יודע מה? הממשלה בפריז, אבל מה קורה איתנו עם האזרחים של המדינה? מה אנחנו עושים? אתה, אני, אחרים, כולנו, מה אנחנו עושים? מה איתך הוא אומר לנו? אם אנחנו נשאול בכל העולם באופן טבעי, אנחנו נצטרך המון שגרירים, המון קונסולים, נשפחי צבא, נשפחי תרבות, כל מיני אנשי ביטחון, שליחים, אז כל האזרחים של המדינה ימלאו את התפקידים האלה. יופי, אני אומר לו, בארץ, מי יישאר בארץ, מה קורה בארץ בינתיים? הוא אומר, תראה, אין מה לעשות, אין מה לעשות, יוס. במשך השנים, הארץ תלך ותראה רחוקה יותר, עזובה יותר ושממה יותר. ואנשים שוב פעם יתחילו לדבר עליה כמו על חלום נחשף שהיו רוצים אולי פעם להגשים. ומשוררים שוב פעם יכתבו שירי ערגה וגעגועים לארץ ציון ירושלים. ושוב פעם יקומו תנועות ציוניות שיאספו תרומות לגאולת הארץ. ושוב פעם קופסת קרן הקיימת ודונם פה ודונם שם ועז ופרה וחומה ומגדל ופועל עברי, והעבודה עברית, והבריגדה, והאצל, והגנה, ודוד בן גוריון, ומלחמת השחרור, ומעפילים, ואנו בנו ארצה, לא תולים. רגע, רגע, מה אתה שר? רגע, קרופניק, מה אתה שר? תגיד לי, מה הסיפור? אני לא מבין, אתה מתכוון שמה? אתה מתכוון שנתחיל עוד הפעם את כל הסיפור הזה? מההתחלה? כן, הוא אומר לי, מההתחלה, רגע קרופיק, אני אומר, בסדר, מההתחלה, אבל אתה חושב שבפעם השנייה זה יצליח לנו יותר טוב במדינה? בטח, הוא אומר לי, בטח, בתנאי שיתנו לצהל לנצח.